כוח ערעור תשובה אחד. כאשר מונה תורה קדושה בפרשת פנחס את משפחות לוי, היא מציינת את משפחת הקורחי. נשאלת השאלה, איך נשארה משפחה לקורח? שהרי הוא ובניו נבלעו באדמה בשעת המחלוקת שחלקו על משה. על כך משיבה התורה במדבר כ"ו י"א, ובני קורח לא מתו. ורש"י מבאר, הם היו בעצה תחילה, ובשעת המחלוקת הרהרו בתשובה בליבם, לפיכך נתבצר להם מקום גבוה בתוך האדמה, וישבו שם, ואחר כך יצאו משם והקימו להם משפחה. שימו לב, קורח בלעה אותו אדמה. בני קורח היו שותפים למחלוקת, והיו אפילו מנותני העצה לפתוח בה. אבל כשפרצה המחלוקת, הם חשו חרטה והרהרו תשובה בליבם. ואומנם הם נבלעו באדמה, אך מאחר והתחרטו והרהרו בתשובה, נתבצר להם מקום גבוה והם ניצלו. ולא עוד, אלא שאמרו בנבואה, שיר מזמור לבני קורח, 10 מזמורים ברוח הקודש. דבר זה מבטא את עוצם כוחה של התשובה. בני קורח, שהיו מיוזמי המחלוקת והחטיאו את כל העם, כשעשו תשובה, ואפילו שהיה זה רק הרהור של תשובה, כי בפועל הם לא הספיקו לעשות כלום, וגם אף אחד לא ידע מכך, כי הם היו בדרך למטה, תוך כדי נפילה. רק בורא עולם ידע, בכל זאת אותו הרהור תשובה, ניצלו מעונש המוות שנגזר על עדת קורח, וזכרו לנס מיוחד שנתבצר להם מקום גבוה, ויצאו משם חיים, ומהם נולדו שמואל הנביא ו24 משמרות כהונה. ואפילו בספר תהילים נקבעו מזמורים שאמרו אותם בני קורח. מכאן יכולים ללמוד בקל וחומר, אם בני קורח שחטאו חטא כה נורא זכו להינצל ולהגיע למעלות נפלאות בזכות הרהור אחד של תשובה, על אחת כמה וכמה כשמדובר בנו, בדורנו, דור שבא אחרי הרבה דורות של יהודים שמסרו את נפשם למען שמו יתברך, והיו להם הרבה תורה ומצוות ומעשים טובים. בוודאי אנו בזכות דורות אלו, ועל ידי החזרה בתשובה, נוכל לנצל בראש השנה יום הדין, ונזכה להיכתב לחיים טובים ארוכים ומושרים. אמן. ויהי רצון שכבר יתקיימו בנו דברי הרמב״ם, שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותן, ומיד הם נגלים. זה הכל תלוי עכשיו בעניין של שניות בהיסטוריה. לכן ארגון שופר
נתקע בשופר גדול לחירותנו. זה הסמל של שופר. ויש לו שבעה שופרות. ויש שופר גדול תימני באמצע. לכן ארגון שופר דאג לעשות הרהור תשובה לרוב עם ישראל. כי בהרהור תשובה אחד כתוב בזוהר הקדוש, יוצאים מגנו. אם אדם היה לו הרהור תשובה אחד בחייו ולא הוציא לפועל כלום, היה רשע מרושע שעבר את כל העבירות שבתורה ולא עשה שום מצווה, כלום כלום כלום. אדם כזה מהרהר פעם אחת בתשובה, שמע קלטת, דיסק, אינטרנט, משהו זה, שמע וזאת ככה, היה לו, סופו שיצא מהגיהנום. אתם יודעים מה שופר עושה? ומי ששותף לפעולות ונותן דמים, הוא זוכה כפי מה שהוא נתן באותו יחס. הרהור תשובה, הרהור תשובה, לא לזלזל בהרהור תשובה. אתמול הייתי בירוחם, זה היה היום. היה שם בן אדם שאחרי שאני אמרתי שילמדו שס, אז עשרה הסכימו ללמוד שס. עשרה גברים. מצביע אחד ואומר, כבוד הרב, אני ישבתי 8 שנים בבית סוהר. בבית סוהר הגיעה עליי קלטת שלך. שמעתי אחת וחזרתי בתשובה. והתחלתי לשמור מצוות ולהתחזק. והמשכתי לשמוע את הקלטות שלך. עד שיום אחד הגיע הרב של בית הסוהר ואמר לי שאני בכלל לא יהודי. אבא שלי יהודי, אבל אמא של אמא שלי גויה. אז אני בכלל לא יהודי, ואני לא יכול להניח תפילין ולא לעשות מצוות ולא ללמוד תורה. ואני רוצה לגמור את השס כמו כולם. אז מה אני עושה? כי אמרו לו, מי שלומד תורה חייב מיתה, גוי שלומד תורה חייב מיתה. אמרתי לו, זה נכון, אתה תצטרך להתגייר. איך עושים את זה? אמרתי לו, יש ממונים על הדברים האלה, אתה תפנה אליהם וכו'. בקיצור, דיבר מאוד ברגש, אמרתי לאנשים, תתביישו לכם, אתם יהודים. זה גוי, רוצה להיות יהודי, מוכן ללמוד שס, אסור לו ללמוד שס. הוא רוצה ללמוד שס, אתם, אני צריך להתחנן אליכם שתקבלו גן עדן, תלמדו שס, תגידו, אתם לא מתביישים. היה שם חבר מועצה שהתרגש מאוד ממה שהוא אמר, ואמר, אני לוקח על עצמי את הפרויקט לגייר אותו. כל מה שצריך בשביל לעשות שהוא יתגייר, אני אדאג לו. נוספו עוד כמה בודדים, מהפדיחה. אבל היו לי כמה מקרים כאלה של גויים שהתגיירו בעקבות הקלטות. היה אחד לא מזמן יפני. יפני. לא. הודי. הודי, הודי, סליחה, לא יפני. הודי מבני מנשה. שהגיעו לו קלטות שם, אני לא יודע איך. להודו. והוא שמע אותם. ולאט לאט התחזק, ורצה להיות יהודי. זאת אומרת, הוא הבין שהוא יהודי, אבל הוא רצה להיות יהודי כי הוא הבין שלא יקבלו אותו כיהודי. הוא היה מודע לזה שלא מקבלים אותם. הוא התחנן חודש, חודש, כל יום ישב. עשה גיור לחומרה. הלך אצל הרב קרליץ, עשה גיור לחומרה. גמר את הגיור, אמר, אני רוצה להיות רב. התחיל ללמוד מחדש עכשיו. עכשיו, לא מבין מילה וחצי מילה, לא מבין הרמית, לא מבין כלום, אולפן מחדש. למד עוד 5 שנים.
נהיה רב, קיבל סמיכה. הבן אדם הזה זה הרב היחידי מתוך 2.5 מיליון בני מנשה, שנמצאים בהודו. וכל זה הוא עשה בשביל להציל אותם. וכל החומר מהקלטות. והוא נתן דרשה לחבר'ה שם, שמעו אותה. איך אנשים לא מטפחים? אנשים באים בכלל בלי שום קשר, בלי שום חויבות, יש לו 7 מצוות. אם יגידו ליהודים, מה אתם מעדיפים עכשיו? 7 מצוות? או תרי"ג מצוות? לא רוצה להגיד מה תהיה התוצאה. אבל כששאלו בסקר לפני כמה שנים, הבאתי את זה מידיעות אחרונות, אז אמרו ישראלים 70% שהיו מעדיפים לבלד גויים. ישראלים. כן, לפני 20 שנה בערך. יש לו עולם הבא. יש לו עולם הבא. מי שומר 7 מצוות יש לו עולם הבא. כן, אבל יש לו ברמה של 7 מצוות. בקיצור, זה לא צחוק, אבל לכן כתוב שקשים גרים לישראל כספחת. מאיזה צד הם קשים? שזה כתרוג. כמו רחב. שרחב הייתה בשפל המדרגה, ועלתה והגיעה למעלה כזאת, שהתחתנה עם יהושע בן נון, ולא עוד שיצאו ממנה, אתה מבין, נביאים. אז מה? ויהודי, יש לו את הכל, נולד כמו בן של הקדוש ברוך הוא. בוא, ירושה יש לך, אתה בן של מלך. לא רוצה לאכול פלאפל. מה זה? אתה נורמלי? מה? איזה יש? לא מתקרב, אתה אומר. לא מתקרב. בית היצר הרע נותן לגוי להתגייר. הוא רוצה עוד, אה? לא מספיק לו היהודים, הוא עוד רוצה שיבואו אחרים. והנה, יש לנו פה את ידידנו. מיכאל, הוא הצביע קודם, אם הבחנתי טוב, לא? תספר להם מה הקושי, איך עברת, מה עברת, מה פתאום הגעת, למה הגעת? תן לו מיקרופון בבקשה. יש לך? אל תבלבל לנו את המוח, תעשה טובה. תן לו מיקרופון, שים לו שם, נשמע פעם. אני התחלתי גיור בצבא בכלל. התחלתי להתקרב ככה לדעת בזכות חבר'ה בצבא שהם היו דתיים. למרות שהם התחילו להתרחק, אני ככה להתקרב. הכרתי... אני מאוקראינה. הגעתי בגיל 13.5. לא היה לי שום קשר ליהדות. כאילו, סבא שלי יהודי, אבל חוץ מזה שום דבר, לא ידעתי מצוות. לא היה לי מושג. התחלתי להתקרב לזה קצת בצבא. הציעו לי שם לעשות גיור גם, אמרתי, טוב, ננסה, נצא לקורס הזה של הצבא, נראה מה זה. אבל למה הגעת לארץ? מה לך ולארץ? לכתחילה. כי סבא שלי יהודי, אני דור שלישי, כאילו דור שלישי יכול לעלות לארץ, להיות ישראלי, לא יהודי, ישראלי, לקבל אזרחות, כאילו. וזהו, סבא שלי עלה, ואנחנו כולם אחריו. וזהו, ובצבא... הלכתי לקורס, והתחלתי ככה להתעניין, עניין אותי. לא מלמדים שם יותר מדי דברים, אבל כאילו מורשת, לא מורשת, כאילו יהדות, קצת את הבסיס, את החגים, את זה. התחלתי לשאול שאלות, למה זה ככה, כאילו כל דבר... התחלתי להעמיק יותר קצת, להתעניין, למרות שיצאתי לקורס הזה רק בשביל ליהנות, לא בשביל משהו. כאילו זה חופש, הייתי בקרבי, זה היה כאילו חופש כזה, להשתחרר קצת משמירות וכאלה. והתחלתי להעמיק בזה יותר, לשאול שאלות, זה עניין אותי. התחלתי לקבל תשובות, כאילו יותר הגיוניות
למה אנחנו קיימים, למה יהדות. וזהו, ואמרתי שאני אקח, יתחיל את הגיור הזה. ובסוף, היה לי אפשרות או להמשיך או לצאת, כאילו היה בדיוק מלחמת לבנון. ואמרתי, אני אעצור בינתיים את הגיור, למרות שהתחלתי כבר להתחיל לשמור מצוות קצת, לא כולם עד הסוף. ואז בלבנון קרו כמה מקרים שכאילו קיבלתי כל מיני סתירות. עכשיו אני מבין שזה להפך, הוכיח לי את קיום השם ואת גודל והכוח של הקדוש ברוך הוא, כאילו שכל דבר קורה לטובה. אבל במלחמה קיבלתי דברים אחרת, ואמרתי שזה לא יכול להיות שזה האמת. נעצרתי ככה שנתיים וחצי, בערך שנתיים עד שהשתחררתי, שנה אחרי השחרור אפילו. לא, אמרתי, אני לא ממשיך. התרחקתי מזה. אחרי זה במקרה פתאום התקשרו אליי, אחרי שהייתי משוחרר לגמרי, התקשרו אליי מהצבא, אמרו לי, אם אתה רוצה להמשיך את הגיור. אמרתי, טוב, בסדר, ננסה עוד פעם. בסופו של דבר עשיתי את הגיור דרך הצבא, שכבר הייתי משוחרר. ואחרי כמה זמן התחלתי להכיר יותר. הגעתי איכשהו בזכות דיסקים של הרב, התחלתי לשמוע דיסקים של הרב אמנון, שלמרות שעשיתי את הגיור אבל לא הייתי דתי. עברתי את הגיור של הצבא ולא הייתי דתי, לא שמרתי שבת עד הסוף ולא הנחתי תפילין כאילו כל יום. והתחלתי לשמוע, ככה התגלגל לי דיסקים של הרב אמנון, והיה, מצאתי טלפון, היה כנס של הרב אמנון עם הרב שטיינמן, פה בעולמי חן, של הלימוד בחברותה, ואיכשהו התגלגל אליי מספר, שהגעתי לכנס הזה, יונתן התקשר אליי וזימן אותי, ושם התחלתי ללמוד, כאילו קבעתי דרך זה חברותה. התחלתי פעם בשבוע ללמוד, ואיכשהו פתאום הוא אמר שתשמע, הגיור שלך כנראה לא מי יודע מה. אמרתי, אוקיי, מה אני צריך לעשות? בסדר, אם לא יודע מה, אני מבין, הסביר לי למה, והבנתי שזה לא באמת גיור, לא, אם לא הייתי דתי באותו רגע ולא קיבלתי על עצמי ב-100% עול תורה ומצוות, אז זה לא תופס בכלל. וכבר הייתי נשוי, והוא הציע לי להתקשר לרב, אחד הרבנים שמגייר בירושלים, ולשאול, לספר לו את הסיפור ולשאול אותו מה עושים. אמרתי, כל מה שצריך, אני רוצה להיות יהודי, כי כבר ממש התחלתי להתחזק, ממש כל יום 24 שעות הייתי שומע את הרב אמנון באינטרנט, וכבר הוצאנו את הטלוויזיה מזמן, הייתי כבר נשוי. הוצאנו טלוויזיה מזמן מהבית, וממש מתחזקים, אבל אופה, יש טעות, כאילו, אני לא יהודי. אז הרב אמר שצריך לעשות גיור דה חומרה, ובמשך 4 חודשים מההתחלה, כל הגיור, לומד עם שתי חברותות, וכל ההלכות, וממש, ממש, כאילו, זה היה לא פשוט. אבל בסופו של דבר, ככה, עשינו עוד חתום, כאילו, עברתי את הגיור עוד פעם, בבית דין בבני ברק לגיור, וזהו, עשינו חתונה עוד פעם מחדש, וגיור, ומאז הרגשתי כאילו, אין, זהו, בן אדם אחר. מאותו יום, פתאום הכל התחיל להסתדר, פתאום, חבל על זה. זה משהו לא יאומן, מאותו יום של הגיור, שממש, ממש מאותו יום, חיים אחרים לגמרי. לא הרגשתי ככה לפני זה, בפעם הראשונה. להפך, מאז הרגשתי, היה לי הדרדרות כזאת של מצב בכלל מסביב, כאילו הכל. הרגשתי ממש לא טוב, כאילו, זה שנה שלמה שהייתי, כאילו, אחרי שעשיתי את הגיור דרך הצבא. שנה עד שהבנתי שהגיור הזה לא טוב. אבל אין, ואחרי הפעם שנייה, אין משהו אחר. משהו אחר לגמרי. אבל התחלתי להתחזק, נגיד, היו לי כמה, היה הרבה ניסיונות.
התחלתי לשים כיפה, למשל, דוגמה, ביום הראשון שהחלטתי לשים כיפה על הראש, יצאתי מהבית שיש בבוקר, אמרתי, הקדוש ברוך הוא, לא משנה מה, אני שם, אני עכשיו מראה לכולם שאני עבד שלך. זה היה בתהליך, בערך חודש לפני, חודשיים בערך, עד בית דין, כאילו. וראיתי עושה הכל, רק כיפה היה חסר לי. אמרתי, אני לא מתבייש, אני מראה לכולם, אני עבד שלך. 5 דקות אחרי אני נכנס לתחנת דלק, מישהו קופץ לי על הכביש, על המעבר חצייה, לא שמתי לב, יכול להיות אני השם, יכול להיות הוא, לא משנה, לא נגעתי בו משהו, היה מרחק של 2 מטר. אז אני אומר לו, מצטער וזה, וכאילו ממשיך לנסוע, אחרי, ואז, ונכנסתי לתחנת דלק, עצרתי, אני רואה, הוא בא לכיוון שלי. הוא מתחיל לקלל אותי, הוא אומר לי, תוריד את הכיפה מהראש, מה אתה משחק אותה דתי, חבל על הזמן. 5 דקות אחרי שאמרתי, אני שם כיפה בשביל להראות שאני עבד שלך, עבד שלך. חבל על הזמן. ואני הייתי בן אדם כזה, קצת חם כזה, אם לא היה לי כיפה על הראש, הייתי נתפס לו על הגב, לא משנה, לא יגע. ממש נכנסתי לרכב אחרי זה, אמרתי, אני לא עניתי לו, פשוט הסתובבתי, נכנסתי לרכב וירד לי דמעות, ממש לא יכול לספר את זה. בחיים לא הגבתי ככה, לא ממש שתקתי, וזה כל זה בזכות הלימוד שלמדתי על המידות, וכמה, בזכות הלימוד של מה זה להיות יהודי בכלל. רק בזכות זה. וברוך השם, היום הגעתי, היום אני קרוב לצדיק, שזה, אין, לחלום על זה, רק לחלום על זה. ונסיים עוד משהו קטן. אמר בי אלעזר, הביא קביל וקיים, תהיה ענב ותחיה. על הכתוב, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו ואמת, אומר ויגד יעקב, אמת זה ראשי תיבות, אפר מה תולעת. שלושת הכינויים של ענבה, שמבטאים את אברהם, משה ואהרון ודוד המלך עליהם השלום, כמו שמובא בגמרא מסכת חולין פיתת עמוד ב', אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, חושק אני בכם שאפילו בשעה שאני משפיע לכם גדולה אתם ממעטין עצמכם לפניי. נתתי גדולה לאברהם ואמר לפניי ואנוכי עפר ואפר, נתתי גדולה למשה ואהרון ואמרו ואנחנו מה, נתתי גדולה לדוד ואמר ואנוכי תולעת ולא איש. על כן בא כתוב להורות לנו כי אדם שמחזיק במידת הענווה של האבות הנרמזת במילה אמת, אז קרוב השם אליו, קרוב השם לנשברי לב. וכן נאמר, מרום וקדוש אשכון, ואת דקה ושפל רוח. אפילו שהקדוש ברוך הוא במרום, והוא קדוש פרוש מכל הנבראים, ושם הוא שוכן כביכול, אבל את דקה ושפל רוח גם. ועוד נאמר בתורה, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. אתם זה אותיות אמת. ואתם הדבקים, זה אותיות אמת. איך נדבקים? אפר, מה, תולעת. זה אמת. אפר זה אברהם ואנוכי עפר ואפר. מה זה משה ואהרון ואנחנו מה? תולעת ואנוכי תולעת ולא איש, זה דוד. בא כתוב לומר לישראל, אם תחזיקו במידת הענווה, מובטחים להיות דבקים בשם אלוקיכם. ובנוסף, חיים כולכם היום. איזה יום? ראש השנה.
היום, כמו שנדרש בזוהר הקדוש. כל מקום שנאמר היום, זה ראש השנה. רואים שמידת ענווה מבטיחה לנו להיכתב לחיים טובים ושלום. על זה נאמר בגמרא, הביא ענב ותחיה. אמר רבי אלעזר, הביא קביל וקיים. דיינו ענב ותחיה. ועל זה נאמר, קרוב השם לכל קוראיו. איזה? לכל השקראו באמת, במידות של אמת. מה זה אמת? אפר? מה? תולעת. אז הנה יש לנו עוד דרך לזכות בראש השנה, לעבוד על מידת הענווה דחוף ביותר. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כך, הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.